נפש לאבטיח בולגרית חפצה. או מחוצה לה, כשאתם שומרים על אורח חיים בריא, אתם מרגישים טוב יותר ובריאים הרבה יותר. מקורמל, למה להשאיר בן אדם מבולבל? סקספון פחות, אבל כל השאר, כן? בטח שכן. היה ממש קטן וראיתי שהוא לא יוצר קשר עין. אובססיות, הוא מפתח אובססיות, אוסף חרקים מכל מקום ואוכל אותם. מדהים, או מדהים וגם מדהים וחמקה לכל הבית כמה נוח, עושים את זה קצר, שיפצנו, הפרקנו מחלקה חדשה, יש פה מבחר וגם שפע לקוחות הם משפחה. מאתמול. כי אני לא רעבה. אתה יודע, גם כשעצובים צריך לאכול, לתקשר. די כבר, תעזבי אותי! מדיח מלאות גרם קנור, 14.99 תראי מה זה. רק אתמול החלפתי לה חיתולים, היום היא מעבירה אותם בקופה של הסופר. 97.90. מדויק. תודה רבה. בבקשה. יום בנעימים. 30, 90. אחותי רכשה איזה מכשיר נומייר פלוס, הוא נראה מבריק וזוהר, הטקסטורה השתפרה. אני ממליצה לך לרכוש את המכשיר נומייר פלוס ומבטיחה לך שלא תתאכזבי. משפחות צעירות נאלצות לשלם 3,000 שקלים בחודש לגן. קודם כל אחד, לא שקר לך, זה לא כיף, אבל בסדר. אני אתאר לעצמי. שלם, אני מקבל כסף בחזרה. אתם מבינים? זה שחס. אני חייב לדבר דחוף עם המנהל. אבל אמרתי לך שהוא לא פה. אז אני אחכה לו פה, בסדר? אבל מי אתה? קופיקו, קוף, המפקח קופן בשבילך. אתה מפקח? ועוד איך המפקח? המפקח של כל המפקחים. אתה קבעת פגישה עם מר סלחוביץ'? סליחה? רגע, ממתי אני צריך לקבוע פגישות? זה פיקוח פתע. חוק מנהלים סעיף 35(ג) על כל מנהל להיות מוכן לביקור מפקח בכל מקום ובכל זמן. מה, יכול להיות שמר סלחוביץ' לא מכיר את החוק הזה? טוב, בסדר. תשב פה ואני אקרא לו.